אני מתכבד להזמין את נחום אבניאל, שהוא נציג התורמים של בית הכנסת ישראל. פשוט הרב עזריאל אבניאל, מר הדיאטרה, ראש המועצה, פשוט מוריי ורבותיי, פשוט אבי ואמי היקרים, הנני רק השליח לקרוא בפניכם את הדברים. כאשר יעקב אבינו ירד מארץ ישראל לחרן, נולד בבית אל. שעד הלילה, מספרת התורה, ויפגע במקום ההוא, וילן שם כיווה השמש, ויקח מאבני המקום, ויסם מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. ויקח מאבני המקום, נחלקו חכמים כמה אבנים לקח. לדעת רבי נחמיה, 3. לדעת רבנן, 2. רבי יהודה אמר, 12 אבנים נטל. כך גזר הקדוש ברוך הוא, שהוא מעמיד 12 שבטים. אמר אברהם לא העמידן, יצחק לא העמידן, אני, אם מתאחות הם 12 אבנים זו לזו, יודע אני שאני מעמיד 12 שבטים. כיוון שמתאחו 12 אבנים זו לזו, ידע שהוא מעמיד 12 שבטים. האבנים שאנחנו מרכיבים זו לזו בארץ, הן רק סימן, עדות, לאיחוי של הקראים בשמיים. לברכה שמתקיימת במי שיש לו אבות ואימהות כאלה. אנו, משפחת אבניאל, זוכים להשתתף בבניית בית הכנסת וארון הקודש. הזכות היא לא שלנו, היא זכות האבות והאימהות, הסבים והסבתות. השם של בית הכנסת, ברית אבות, משקף את הברית הזו המשותפת לכל הדורות כולם, מהאבות והאימהות הקדושים של האומה, ועד האבות והאימהות הפרטיים שלנו. לא למותר לציין שהיום כ"ט בתשרי היה יום עלייתה לגנזי מרומים של סבתנו האהובה, סימון החנה אביאל, זיכרונה לברכה. ויקח מאבני המקום, זה התחיל בכך שההורים שלי ביקרו בחוות גבעות עולם. היה שם בית כנסת קטן עם ארון קודש קטן שבנוי מאבני לקט מקומיות. בתוך הארון היה מקום לספר תורה אחד, אולי שניים. הם אמרו זה לזו, אם ירצה השם, כשיבנה ויתר בית כנסת קבע, נבנה את ארון הקודש מאבני לקט. האבנים של ארון הקודש בבית הכנסת הספרדי נאספו מירושלים, מאזור יהודה, מהשומרון, מגוש עציון, ואפילו מים סוף. יש בו אבנים מסולם יעקב בבית אל, וכמובן אבני המקום, מסביבות יישובים ומטרת. אבן המשקוף, אני מזמין אתכם ללכת ולראות לאחר מכן, נלקחה מהאבנים של גן הסלעים במזרח ליישוב, ואבן הראשה נלקחה מהירידה למעיין. האבנים נלקחו בסבלנות אינסופית והונחו ביד אומן, האומן אסף פירון, מבלי לדעת מה תהיה האבן הבאה, אם למטה או למעלה. בעמוד הימני או בעמוד השמאלי. המנוף הניף, וכל אבן הונחה אקראית ועשתה מקום לאבן הבאה. משפחות משפחות באו והניחו אבן אבן. את כל מהלך הבנייה ליוו בדמיון ומחשבה הפסוקים, ויקח מאבני המקום ויסם מרעשותיו. ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו ויסם אותה מצבה, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל. האבנים שביקט יעקב אבינו הפכו לאבן אחת, אבן מצבה, אבן שמוצבת ויש לה נוכחות. כאן ארון הקודש, המלקט אבנים מפוזרות מארצנו הקטנה, הפך לארון קודש אחד שמאחד בתוכו את תורת ישראל נצחית. וגם זה שיעור שמלמד אותנו יעקב אבינו. אם אבנים גולדיות ומלוקטות מסוגלות להסתדר ולהתאחד לאבן אחת, כמאמר המשורר, יש אבנים עם לב אדם. גם אנחנו, המלוקטים מארבע קצוות תבל, יכולים להפוך לעם אחד מגובש ומלוקד, שיהפוך אור לגויים על אומת ישראל במהרה בימינו. אמן. אם נתאר את ארון הקודש מבחינה צורנית, העמודים מזכירים את עמודי יכין ובועז שהיו בבית המקדש, שמחוברים בקרקע במדרגה שהיא כעין המעלות שעליהן היו עומדים הכהנים, ומחוברים בראשם בקשת ובאבן הראשה
שהיא עצמה ניצבת מעל למגן דוד, שנוצר משבירת האבנים לשש רוחות השמיים. כידוע לכם, תהליך בניית בית הכנסת וארון הקודש לקח לאין ארוך יותר זמן מהמתוכנן, מה שמוסיף נופר של שמחה והודיה לערב המרגש הזה שכה רבות התפללנו וציפינו להגיע אליו. אתה ברוך השם, אנחנו נכנסים לבתי הכנסת ברית אבות וקם כארי להוסיף שיח ברור לפני ריבונו של עולם על אחדות עם ישראל, על חזרתנו אל נחלת אבותינו ולהצלחת חיילי צה"ל, לשלום הפצועים ולחזרת כל החטופים במהרה בימינו. אמן. ובזכות ברית האבות נקום כארי מתוך אהבת ישראל, אמן כן יהי רצון. שלמי תודה לאומן אסף קדרון שבנה את ארון הקודש. שבנה את ארון הקודש בחוכמת הלב. להיכלות יהודה בוגר על בניית פנים הארון. לשניאור שרון ולזכריה אבניאל שסיימו את מדרגת הארון בזריזות ובתבונת כפיים. ולשמחה שום אחר והמזכירות שליוו את הפרויקט. תודה רבה מעומק לב לכולם. מסיים בתפילת שלמה המלך בחנוכת בית המקדש, אשר התחנן לפני השם. ופנית אל תפילת עבדך ואל תחילתו אדוני אלוהי, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, אשר עבדך מתפלל לפניך היום. להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ביום, אל המקום אשר אמרת, יהיה שמי שם, לשמוע אל התפילה אשר יתפלל עבדך אל המקום הזה. ושמעת אל תחינת עבדך ועמך ישראל, אשר יתפללו אל המקום הזה, ואתה תשמע אל מקום שבתך אל השמיים, ושמעת וסלחת, אמן כן יהי רצון. אמן.